נולדה ברחובות ב-26 ספטמבר 1979. היא אהבה לצייר, ציור אופנה. זה היה מרגיע אותה. אהבה לצאת לטיולים איתנו. אהבה לאכול מלאווח. מלאווח ומלאווח. שנה לאכול גפילטה פיש, למרות שבא מבית של אשכנזים. שחייה הייתה באמת הדבר החשוב ביותר בילדותה. בעלי התאמן איתה, והיה אצלנו בילוי קבוע. באיזשהו שלב בעלי אומר עם כאב בלב, היא כבר עוברת אותי. היא מאוד אהבה ספורט, אבל האהבה הגדולה שלה בכל זאת זה המסוקים והחיל האוויר. הסיפור האהבה הזו התחיל בתיכון. ביום שהתגייסה, הגענו לתל השומר, 6 בבוקר עוד לא פתחו את הבסיס. אנחנו היינו הראשונים. היה לה חשוב שירות פעיל, שירות משמעותי. אני זוכרת כמו היום, היא הגיעה מהדרום, ואנחנו חיכינו לה לקחת אותה הביתה. הייתה עם קוצים מלמעלה עד למטה, איך היה קרן? מעולה, מעולה. והזמחה קיבלה ציונים מאוד גבוהים, אפילו יותר מהבנים. כל כך התלהבו ממנה, כי בעצם הייתה, המכונה הייתה מוטסת, היחידה במערך היסורים. הייתה הראשונה לכל פעילות. אפילו עם חום היא הלכה. אני פעם שאלתי אותה, מה את עובדת כל כך קשה? התקבלה ללימודים במשפטים במכללה למינהל, אז החליטה לעזוב, להפסיק, אבל לא נפרדים ככה מהטייסת. מילואים בתנאי קבע. 2006, נחטפו חיילים. אם אל תשאלי, כנראה תהיה מלחמה. היא הרגישה שמשהו לא בסדר. היא כתבה מכתב ביומן שלה. היא מבקשת מאלוהים לשמור על החיילים. כואב לה הלב על החיילים שנופלים. זאת בחורה שהייתה מוכנה להקריב את עצמה למדינה, לא נתנו לה לטוס. היא נורא התעצבנה. אני שאלתי אותה מה צריכה לטוס. היא לא, אפילו לא ענתה לי. לא בא בחשבון לא לטוס. שאנחנו אוהבים אותה. אוהבים אותה ונאהב אותה עד הסוף.